אנחנו עכשיו בפארק הנגאנג, ויש כאן כאילו ברבורים, אבל זה לא אמיתי, אז אני אראה לכם ברבורים לא אמיתיים. איך אני הופך את המצלמה? אני לא יכול להפוך את המצלמה, אבל אני אנסה להפוך את המצלמה, חכו לי רגע. טוב, הפכתי את המצלמה, אתם רואים, יש פה ברבורים. ועל המצלמה הזאת אני יכול לעשות זום, בואו נעשה זום. כן? תראו, יש כאן אוף BBQ, חבל הזמן. טוב, אז סתם יצאתי פה לטיול עם אחותי, והמזג האוויר פה יחסית עכשיו סבבה, לא חם ולא קר מדי. אירי, תגידי משהו. שלום. אתה עושה וידאו עכשיו? כן. בוא נלך. אני יכול להעלות את זה ליוטיוב. לא, אל תעלה את זה ליוטיוב. המקום נראה יפה, שקט כזה. הנה, טוט, ומבל, ומבל, קורמבל, ומבל. זה קטע כזה בצבא בקוריאה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. יש כאן איזה אספת קוריאנים. אספת קוריאנים. מה הם עושים? אין לי מושג. זה מקום שאפשר לעשות פה דייטים, נכון? הבנתי, יש כאן זוג. נראה לי שאיבדתי את אחותי, אז כדאי ש... איפה אחותי? אירי! הנה היא שם, אחותי שם. בוא נפתיע אותה. אני אעלה את זה ליוטיוב, אני חושב. זה מצחיק, כי זה סתם, זה סרטון סתם. אלה הם בתוכן כאילו, סרטון רדוד כזה. מה זה? וואי, אף פעם לא הייתי בקרוז. כאילו, פה היית? האם הייתם פעם בקרוז? אם לא הייתם, אז הנה יש לכם פה קרוז. אז, נכון. אילנד קרוז. אני רואה ששם... תראו, אני רואה שיש שם לוטריה ואני רואה שיש פה גם CU. אז הנה, תראו, זה כל סוגי הקרוזים שיש לכם. יש לכם קרוז תחת אור הירח, קרוז מוזיקלי, קרוז סיפורי, קרוז זיקוקי וכל מיני דברים, בקיצור. והקר, תראו, כמה נוצרה? 15,000 וון קוריאני זה בערך 50 שקל, נכון? על הרי... רגע, אבל זה... תראי. סליחה. Think or you can. כן, כן, זה זה. כן, זה זה. אבל אני חושב שבמקום זה, במקום זה הכי יפה. אז עדיף לכם לבוא... בשעות הצהריים. כי אז זה הכי זול. בשעות הערב זה עולה לכבר 25,000, 35,000 ו-19,000. ופה יש לנו את הדברים היותר רציניים למטה, אני חושב. כן. בואו קונים את הכרטיסים. לא, אני חייב גימבל. צריך מה? אני צריך גימבל. מה זה גימבל? כי גימבל זה משהו שפשוט... סתם הלכתי עכשיו איזה קילומטר, וזה מראה לי... כן, ואני הולך ממש לאט. תראו, הנה האופניים לזוגות, נכון? לא לזוגות, שתי אופניים פשוט. כן, אז אפשר להשאיל שם. אתם רואים? אפשר להשאיל. בואו נעשה רק סיבוב. אז בואו נראה. אני גם אשאל כמה זה עולה. טוב, אז יש פה גם אופניים רגילות לגמרי. המון אופניים. איפה האופניים לזוגות? זה קופו דזנגורד, הנה. לא מגיבו אליי.
아 이거네요. 네. 저 대여하면 얼마예요? 6천 원이에요. 저희가 한 시간에 6천 원이요? 네. 아, זה עולה בשעה 20 שקלים. זה בסך הכל. אז אתם יכולים להזכיר בשעה 20 שקלים. לא נראה לי שיש דברים כאלה בארץ. יכול להיות שיש עכשיו. אז תבואו ותנסו. יש פה עוד איזה פארק בשביל ילדים. תראי, זה עולה 20 שקל לשעה. 20 שקל? יוק סולם. רוצה לעשות? כן. אה, נכון, אפשר לנסוע איתו פשוט. כן. אז אנחנו ממשיכים בדרכנו. תגידי משהו, איך ההתרשמות שלך מהנגן? עכשיו יש הרבה רוח, אז זה מאוד קר. אל תצלם אותי. תגידי את זה באנגלית עכשיו. לא, לא. אני סתם צוחק. איש זקן על אופניים משוכללות. הוא איש זקן. הוא לא זקן, הוא לא סבא. יש לו כבר שערות לבנות. אז הנה תראו, המון רוכבי אופניים, הרבה רוכבי אופניים פה, הכל ירוק פה יפה, שקט, רגוע. השעה היא, מה שעכשיו, 5:34. ואיך זה יתאפשר? כי פשוט סיימתי לעבוד היום מוקדם. אחותי עכשיו מכורה לצילומי אייפון, כל זה מצלמת. שמתי לב שאת פוטוגנית. אז יש פה גם אנשים שעושים קמפינג, כפי שאתם רואים, נכון? ואני לא יודע אם אתם מכירים, זה היה בתקופה מאוד מאוד ישנה, היה פעם סרט שקוראים לו מפלצת, קמול בקוריאנית, אז נראה לי שצילמו את הסרט הזה פה, ולכן יש פה איזה פסל של מפלצת, אני חושב. אז תראו, כולם פה בפיקניקים, יש לנו פיקניק אחד, יש לנו עוד פיקניק, ויש לנו עוד הרבה פיקניקים, ו... איזה זוג חמוד. טוב, אני צריך לרוץ לאחותי, כי היא כבר התקדמה.